אמרת שאת מכירה את בת פולין החמודה? כן, אורלי. ואת יודעת את כל המילים? כן, אורלי. את יכולה לשיר את זה כרגע? כן, אורלי, אבל כרגע נראה לי שאת היא זו שסוטה מנושא. נכון, כן, לעניין. وكيف تجدينني؟ إنك جميل وقمتك فارعة. ولماذا يجب أن أكون قصيرا؟ عجيب أمركم أيها الناس. لست أدري لماذا أنتم موثقون من أن حرق المعبد يجب أن يكون مسخا. كليون كان يظن أن وجهي تغطيه البثور، وأنت كنت تتصورينني قزما، أليس كذلك؟ למה? כמעט יצאתי מדעתי כשראיתי שהשתגעת לחזור הנה. כמעט נכנסתי אחרייך בריצה. טוב שלא עשית את זה. מה זה היה צריך להיות? אני לי, מה? מה? בלנש, שבי והפסיקי לצרוח. נהג כמו חיה. יש לו הרגלים של חיה. אוכל כמו חיה, מדבר כמו חיה, מתנועע כמו חיה. יש פה משהו תת אנושי. משהו שאיכשהו לא הגיע עדיין לדרגת אנושיות. כן. יש פה משהו דמוי קוף. כמו מהתמונות שראיתי בספרי מחקר אנתרופולוגיים. وسوى المحرمة ولو أنه ساغ لنا أن ننتزع بالباطل الحياة الأصيلة لساغ لنا أن ندفع بمعدن إلى آلة المحرمة ونصنع حياة مزيفة. هكذا إرادة السماء لا الأرض. أهذا ما تقولين؟ إذا سأفحمك بسؤال عاجل. أيما تفضلين؟ أن ينتزع القوم القصاص حياة أخيك الآن أو أن تقتليه أنت بتلميذ جسدك للرجس الذي تنسى. أؤكد لك يا سيدي أنني أفضل أن أضحي بجسدي لا بروحي. إنني لا أتكلم عن روحك. אסור לגעת בחפצים ומוצגים. הכנסתם לי לראש שהכל פה על יופי. שלא צריכה לדאוג לשום דבר. לסדר פרחים באגרטלים. למה